אותי אליך, לפני שפגשתי אותך. Millones, chicos. באמא שלי אני אקרא אותה! באמא שלי! לי לא יודעת שתכונים נתקע סקסית. לא יכול לחכות אליי, אליי. הלו. נתקע. נכנסתי כדבר את הפלאפון. بابا أسافر لحم سكور. سلام. سلام. أنا بس بقول لك. مستلمت. سهمك يبكى. ما خلاص بول. لازم رقم 15. هذا الشخص. نو. الو. מי זה? היא לא נמצאת. רגע, מי מבקש? מי זאת חברה שלה? מי? סיגל, טוב, בסדר. תביא אותה רגע. סיגל, לא, רגע, תביא לי, בוא. מטומטמת אתה. אני אוהבת להיות שמעת, אלו, פגש. אלו. המדברת חיפלה. טוב, די, זה כבר לא מצחיק. תהיו גייז רגע. לא, תנסה קטן. איצי. מה? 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 لا طلعت واحد من ثلاثة ليلي باي باي ليلي רגע. زيد זה היה אמיתי? זה היה אמיתי? אני אוותר. מה? לא, איציק, יא סוחר סמים. לא! זהו, אסון הטבע. וזהו, היצור. מי מבין שניהם ינצח? אסון הטבע או היצור? אני לא אסון טבע. קדימה פר בית, קדימה. אנחנו מעדיפים להתמקד בייצור כי אסון הטבע קצת מפחיד אותנו. אני אסון טבע מסוכן.
מתוקה. שימו לב לייצוג הנחיגיים היפות שלו. כן. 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 זה לזקו. אוי! ואני מעביר את השרביט לחזרה לידו של האסון צבע. המתוקה.